ואנחנו היום נשמיע לו מה שיש לומר בפנים. מה דעתך האישית על המצב? תהיה אישית שאפשר להרים את זה בצורה יותר ממלכתית. ולא מספיק מה שיש? בהחלט לא. אני חושב שזה ביקור מבוים, והמשמעות שלו היא הפוכה בדיוק מהביקור של מחרת הבחירות, שאז הייתה שמחה ספונטנית. עכשיו זה עניין אורגן. יש איזו תזוזה קלה לקראת הגסיסה של הקדנציה, של איזושהי פעילות בשטח, והוא בא לקצור את הפירות האלה. זה לא... מה שראש הממשלה הכריז כאן, במקום הזה לפני 4 שנים, יהיו הרבה אלוני מורה, בשבילך הם הוגשמו? אתה יודע את התשובה יותר טוב ממני, אתה נמצא בשטח ואתה רואה מה הוגשם. העובדה שאלון מורה המקורית נעקרה במקומה, ממקומה, על ידי אותו ראש ממשלה שהבטיח את זה, היא מדברת בעד עצמה. לאחר הביקור בקדומים חוצה שיירת ראש הממשלה את העיר שכם בדרכה לאלון מורה. ערנות אנשי הביטחון גוברת כאשר עושה השערה את דרכה בלב העיר הערבית הגדולה בשומרון, עיר המשמשת גם מרכז להתנגדות הערבית להתנחלויות. במהירות עצומה עוברות המכוניות בשכם, ולאחר דקות אחדות מגיע ראש הממשלה אל אלון מורה, ההתנחלות שהפכה סמל למאבק גוש אמונים על הזכות להתנחל ביהודה ושומרון. בביקור הקצר באלון מורה מסבירים לראש הממשלה כי כיום, שנה לאחר פינוי המתנחלים ממקומם הקודם והעברתם לכאן, יש במקום 40 משפחות ותוכניות גדולות להקמת עיר יהודית ממזרח לשכם. גם כאן באלון מורה לא נערכת קבלת פנים מיוחדת במינה. הזיכרונות של מה שהיה כאן רק לפני כשנה עדיין טריים, ומשום כך מתייחסים אל ראש הממשלה בכבוד, אך לא בהתלהבות. האם הביקור של ראש הממשלה כאן באלון מורה מסמל שינוי ביחסים של אלון מורה עם ממשלת ישראל? קשה לי לדבר על יחסים, אבל כל ההתייחסות באופן כללי נמדדת לפי הביצוע, הן בדרג המעשי והן בדרג העקרוני. נעשו הרבה דברים במשך 3.5 השנים האחרונות, אבל דברים הרבה יותר גדולים לא נעשו, ונעשו גם לצערנו דברים שליליים. האם ביקור ראש הממשלה כאן בשבילך זה יום חג? קשה לי להגדיר את זה כיום חג, זה אירוע יוצא דופן, ואנחנו קיבלנו את ראש הממשלה כיאה לראש ממשלה. איך אתה מסביר את העובדה שראש הממשלה נמנע מלבקר פה במשך 4 שנים האחרונות? קשה לי להסביר אותו, צריך לשאול את הדבר, את העניין הזה, את ראש הממשלה. בעינינו זה גם תמוע. באריאל, המרכז העירוני בלב השומרון, סוקרים את ההתפתחות המהירה של היישוב. יותר מ-200 משפחות שחלקן ייכנס בקרוב לבתי קבע, ותוכניות גדולות לבניית מאות יחידות דיור נוספות. באריאל, שאנשיה אינם נמנים עם אנשי גוש אמונים, מתקבל ראש הממשלה בהתלהבות רבה. שעה ארוכה יושב ראש הממשלה ומקשיב לשירי הילדים בקבלת השבת שהציגו לפניו, ונראה כי רבה נחת. ומי שרבה נחת פחות, היו עשרות הכתבים מכל העולם שציפו בדריכות להצהרה מדינית כלשהי של ראש הממשלה, אשר בא היום לראות במו עיניו את שהתרחש בשומרון ב4 שנות כהונתו.